ביי, להתראות. בוקר טוב, מושי קוברסקי, פרויקט 315. בוקר טוב, ארז תדמור. מושי, עוד מעט נגיע לפרויקט, שוחחנו פה אתמול גם כן עם דוקטור עדי סבור, שותפה שלך לפרויקט, אבל לפני זה עוד, אתה בא ומציג כל מיני מידעים מעניינים על, על הפגסוס למעשה, על איך הדבר הזה עובד ומה אפשר ללמוד מזה. נוסיף פה אתה גם כן איש הייטק, ככה שיש לך היכרות עם שדות מקבילים. מה אנחנו צריכים לדעת, מה למדת ש... שיכול להיות רלוונטי מבחינתנו? טוב, יש הרבה מאוד חוסר ידע בציבור, אז בואו נתחיל בזה שנסביר איך תוכנות כמו פגסוס, סייפן, בעגה המשטרתית עובדות. חשוב להבין שתוכנה כזאת מחולקת לצד של הסוכן ולצד של המפעיל, האג'נט והאופרייטור. והאג'נט יושב על, על המכשיר שלך, המכשיר הנדבק, והמפעיל יושב על השרת של המשטרה, נניח בחטיבת הסיגין בהר חוצבים, וזה שני חלקים נפרדים. ברגע ש... איך הם מחדירים את הסוכן לטלפון שלך? ל-NSO יש שיטות מאוד ייחודיות, מה שנתנו להם את קר הלקוחות שלהם, וזו האפשרות להיכנס לטלפון שלך במה שנקרא Zero Click Penetration. זאת אומרת, אתה לא צריך לעשות שום דבר, לא ללחוץ על איזשהו לינק חשוד, או לא לקבל איזושהי הודעת דואר, אלא התוכנה שולחת מרחוק הודעת פוש, כמו שנניח שאתה, שמגיעה לך הודעת וואטסאפ, זה סוג של הודעת פוש. שלחת הודעת פוש, אבל הודעת פוש מאוד חכמה, שמסווה את עצמה, ובעצם מתקינה לך אפליקציה על הטלפון, אבל אפליקציה לא ברמה של אפליקציה תרגילות שאתה רואה אותה בחנות האפליקציות, זה אפליקציה נסתרת שהיא נדבקת לקרנל, למערכת ההפעלה של המכשיר, וברגע שהיא שם, היא יכולה להתחיל לעבוד, והדבר הראשון שהיא עושה, היא מתקשרת עם המפעיל שלה על השרת, דרך תקשורת רגילה, דרך וי-פיי או דרך דור חמישי, דור רביעי, לא משנה, ומודיעה לה, אני כאן. מרגע שהיא מתקשרת איתה, אז היא יכולה לקבל הוראות מהשרת, וההוראות האלה כוללות, יכולות לכלול הרבה מאוד פונקציות. זה יכול להיות להביד קבצים שנמצאים על המכשיר שלך, זה יכול להיות להפעיל את המיקרופון, להפעיל את המצלמה, כל מיני פעולות שהמפעיל יכול להנחות אותה מרחוק לעשות. וברגע שהיא יכולה גם להיות מודרכת על ידי אירועים, אם פתאום הגיעה איזושהי שיחת טלפון, אז היא מקליטה אותה ומעבירה. ככה זה עובד. זה הדרך שהמערכות האלה עובדות, וכלומר, המפתח הוא בשרת. כי התוכנה הזאת במכשיר, יש לה גם את הפיצ'ר, שאם היא חוששת שמישהו עלה עליה וגילה אותה, היא מוחקת את עצמה, מוחקת את כל העקבות. לכן לנסות לאתר אותה על המכשיר, זה משימה הרבה יותר קשה. על השרת היא בטוח נמצאת. עכשיו, למה המשטרה הייתה צריכה מערכת כמו פגסוס? הרי היה להם אזנות סתר מאז ומעולם, והזינו לשיחות, ויש שני אופנים לאזנות סתר. אחד זה אזנה לשיחות עצמם ולהודעות שיוצאות מהמכשיר, והשני זה רישום נתוני תקשורת, שזה אומר רשימת השיחות, לא מה דיברת, אלא אם מי דיברת ומתי, ורישום איכוני. זה שני הדברים שיכלו לעשות בסתר. אין יותר, אתה לא יכול לניח בסתר לאסוף שיחות מהעבר. זה רק אם אתה תופס פיזית את המכשיר, זה צו אחר. אז המשטרה עשתה את זה במשך שנים בעזרת מערכות שהיו לה, מערכות לגאסי שהיו לה. אבל כשהתחילו כל האפליקציות כמו וואטסאפ וטלגרם, אנשים יכלו לעשות שיחות מוצפנות, המערכות האלה לא יכלו לעבוד, מכיוון שהן מאתרות את השיחות האלה בתווך, בין המכשירים. ושם כבר האינפורמציה מוצפנת בצופן שאי אפשר לשבור אותה. פגסוס, מכיוון שהיא יושבת על המכשיר עצמו, קולטת את השיחות דרך המיקרופון והרמקול, כלומר לפני שהן מוצפנו. ולכן היא יכולה גם לתת מענה להודעות כאלה. זה היה תירוץ כאילו ברכישת הפגסוס למשטרה. אבל עם זה באה חבילה שלמה של דברים שהם לא חוקיים בעליל, כמו השאיבה, העברת קבצים, וכמו כל ההפעלות שדיברתי עליהן. אפליקציות, אנשי קשר. הכל, תמונות. עם מי אתה נפגש, יומני פגישות, תמונות. בקיצור, חדירה לכל החיים שלך, שזה משהו שאין... אין שום צו שיכול להתיר דבר כזה, ואם שופט יתיר דבר כזה, הרי שהשופט הופך את עצמו באותו רגע לפושע. זו הנקודה, והנקודה נוספת, הם כרגע מנסים לבנות גרסה, מושיק, שזו טעות טכנית, הם רצו רק להקליט את השיחות, נניח, בהתאם לצווים שהם קיבלו, וכל הדברים האחרים והמידע שנשאב, בלי קשר, לא נעשה בו שימוש, וזו הייתה טעות של מישהו שחרג מהצו וכן הלאה. אם אני מבין נכון, מה שאתה אומר לי פה, אין דבר כזה. טעות. לא, הם יודעים אקטיבית, שלא. יש להם הגדרות מה הם עושים, יש להם קטגוריות, זה לא איזה, זו תוכנה הכי חכמה שיש, זו לא תוכנה מפגרת. נכון, ומעבר לזה הכל ניתן לאימות, ואני אסביר איך.
כי ברגע שהתחברת למכשיר מסוים, שהשרת התחבר לסוכן שלו במכשיר, נפתחת תיקייה עבור הסוכן הזה בשרת. והתיקייה הזאת מכילה את הכל, ונרשמת רשומה בלוג, לוג זה כן, יומן אירועים, שבלוג הזה כתוב מי נתן את הפקודה, ומה הוא נתן לעשות, האם המערכת הוחדרה בהנחייתו, האם המערכת שעבה בהנחייתו, הכל רשום בלוג. ובתיקייה רשום כל החומר שהופק מאותו מספר חשוד. עכשיו, אתה יכול לבוא ולומר, טוב, אז ילכו ויתשתשו עובדות וימחקו, זה לא כל כך פשוט, מדוע? כי במערכות, בארגונים גדולים, כמו משטרת ישראל, חייבת להיות תוכנית של Disaster Recovery Plan, התאוששות מאסון, שבמסגרתה הכל מגובה כל הזמן. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שיש עותק אחד, ואם חס וחלילה תהיה איזה רעידת אדמה, והשרתים יהרסו, זהו, לא יהיה למשטרה יותר דאטה. ברור שזה לא יכול להיות, ולכן הכל מגובה בשרתים ארוכים. אתה יודע, השכל ישר אומר שלא יכול להיות. יגידו לך שהיה הפסקת קצר ששרף את השרתים בשתי נקודות שונות, זה יותר משתיים. ואם מישהו פשע ולא עשה גיבויים, זה ממש עבירה. ככה הארגונים עובדים. לא יכול להיות שהבנק שלך פתאום יודיע, זהו, אני לא יודע כמה כסף היה לך, כי המחשב שלי הלך. אני צריך לעשות פורמט הדיסק. אתה מבין שזה לא הגיוני. מושיק, מה לגבי ה... תמשיך, אבל אחרי זה אני אשמח אם תתייחס לשאלה, למה לוקח להם כל כך הרבה זמן? כי מה שאתה מתאר פה, שאתה בלחיצת כפתור מוציא את כל הדברים הללו. נכון, ואני אדבר על איך אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות את זה באופן יעיל. אז קודם כל צריך להבין את זה. אינפורמציה נמצאת. אם הם רוצים לחזור ולראות איך נראתה המערכת לפני שנה, לפני שנתיים, יש את הדרך לעשות את זה ולשקם בדיוק ולראות מה היה בלוג אז ואחרי מי נעשה המעקב. ולכן אני אומר, מה שצריך לעשות עכשיו, עזבו את כל הסחות הדעת. רשימת כלכליסט לא מעניינת. רשימת העדים במשפט נתניהו מבחינת, זה מעניין, אני כל הזמן עוסק בזה בסגרת ה-315, אבל זה לא מה שמעניין כרגע, יש לו בעיה הרבה יותר חמורה. אנחנו רוצים לדעת את אזרחי ישראל מתעניינים בכל האנשים שלגביהם נעשתה שאיבה בלתי חוקית וחדירה בלתי חוקית בשבע השנים שהמערכת מותקנת. להערכתי, וזו הערכה על פי השערה בלבד, זה עשרות אלפי אנשים שעשו עליהם את הפעולה הזאת. והרשימה הזאת ניתנת להפקה. ואותי במיוחד מעניינים ארז, ואני בטוח שגם אותך, מתוך הרשימה הזאת, לא בגלל שהם יותר חשובים, אלא שיש לזה יותר השפעה על חיינו, נבחרי הציבור. כי הייתה מגמה במשטרה, ואתה מקשיב להרצאות ביוטיוב של ניצב מני יצחקי, הוא נותן אותן בהרחבה, הייתה מגמה במשטרה לראות בכל נבחרי הציבור חשודים בפוטנציה, ולאסוף עליהם מודיעין, וכולנו שמענו על מסמך יצחקי הידוע וכולי. ובהרצאות הוא אומר את זה, הוא אומר את זה, תפקידנו לנקות את החברה. ומה שקרה, נוצר פה מעמד של נבחרי ציבור שהם באחד משני מצבי צבירה. או שהם מעולפים או שהם נרדפים. ואתה יודע את זה, אתה מדבר על זה הרבה. חלק מהם שאתה מבקר הרבה הם כנראה שייכים לזן המעולפים. ואחרים הם נמצאים בזן הנרדפים כמו זה שאנחנו מגינים עליו. ואם אתה לא רוצה להיות מעולף, אתה נהיה נרדף. ודבר נוסף, כל החקירות האלה וכל המידע הזה נאסף, זה היה עבורם שכבת הגנה מצוינת, שכפץ, שמונע מאף אחד להתערב בעבודה שלהם. כי הם התחילו בחקירות, אז אתה מתערב עכשיו ואתה הורס את שלטון החוק אם אתה נוגע בזה. תגיד, כשאתה רואה את... תמשיך, מושי, כן. אני רק רוצה להגיד, ברגע שאתה לוקח את הרשימה הזאת, שהוצאת כאמור בלחיצת כפתור, אפשר להוציא איזה צוות טכני מיומן, יעבוד כמה ימים, יכול להוציא את זה, אז צריך לסנן מהרשימה הזאת, להוציא מהרשימה הזאת, נקרא לזה צוות א', במרכאות. כל נבחרי הציבור, מקורביהם, בני משפחתם וכולי, שבוצע עליהם המעקב. אנחנו צריכים לדעת כמה היו, צריכים לדעת מי היו. אולי חלק גדול מהשאלות שאנחנו שואלים לגבי התנהגויות של אנשים, יחסו דרך הדרך הזאת. ואני חושב ש... מתיים, מושיק, הטיוח בסיוע, אבל מתיים, תראה, זה מדהים. לראות איך התקשורת בישראל שמציגה את עצמה ככלב השמירה של הדמוקרטיה ומגנה על זכויות אדם וכן הלאה, היא מחבה, כמו שאתה אומר, מחבה סיפור שבו הפכו את מדינת ישראל למדינת משטרה, הפכו את הפוליטיקאים פה לנרדפים, מאוימים, מבוהלים, מפוחדים. המנטליות שמני יצחק, אחרי זה אפשר לעשות פסיכולוגיזם, ממה זה נובע? משחרון כוח, משטיפת מוח, משחיתות שלו, אפשר לנתח הרבה מאוד דברים. בסוף אתה שומע אותו מדבר, כמו שאתה אומר, אילפו אותו, או שהוא אילף את עצמו, או לא ברור מה, להתייחס לנבחרי ציבור אוטומטית כאל פושעים בפשיעה חמורה, שכלפיהם הכל מותר. אתה מסתכל ואתה אומר, מי זה הבן אדם הזה?
מאיפה צמחה כזו מוטציה אנטי דמוקרטית? הוא לא מבין בכלל מה הוא עושה, כי הוא אומר את זה בגלוי. אם הוא היה מבין, אם הוא היה מבין מה הוא אומר, מה יוצא לו מהפה, הוא היה מטשטש את זה. הוא מדבר כאילו אוטומטית, אם מישהו נבחר הציבור, אז הוא יכול להשתמש כלפיו בכלים הכי פולשניים והכי אלימים. הוא לא קולט בכלל מה המשמעות של מה שהוא עושה, וזה... איך מציפים את הסיפור? זאת השאלה. בוא נבין איך מציפים את זה. קודם כל, למזלנו, יש בן אדם אחד שלא נכנע מול הלחץ הזה, קוראים לו בנימין נתניהו, והמשפט שלו סיפר, הוא למעשה מה שפרץ את כל זה, והוא ימשיך לפרוץ את כל זה. היום דרך אגב בשעה אחת, למי ששומע אותנו, אנחנו פותחים אולפן פתוח של כנרת בראש עם הצוות המצוין של תמי ארבל ושל עורך דין תמי ארבל ושל אבי וייס ופרופסור טליה איינהורן, וגם אני אהיה שם. אנחנו נדבר על זה בעריכות ונחכה לתגובת הפרקליטות שצריכה להתפרסם היום אחרי הצהריים, שצפוי שם, תכינו פופקורן בקיצור, כדאי לבוא, זה בערוץ של כנרת בראשי בכל הרשתות. אז זה דבר אחד, והמשפט הזה הוא בעצם מכניס את כולה, שומר אותנו כל הזמן עם הנושא הזה, ואסור לוותר על זה, חייבים לדרוש את זה. לדעתי, מי שהיום צריך לפקח על צוות טכני כזה שישלוף את הרשימה ולסנן ממנה את נבחרי הציבור, ואתה אולי תופתע ארז, אבל אני אומר, זה חייב להיות בפיקוח של נבחרי ציבור. זאת אומרת, פיקוח של איזושהי, אני לא קורא לזה אפילו ועדה, זה לא ועדה, זה צוות פיקוח אד הוק שיוקם משני צידי הבית. אני יודע שאני אופטימי ואולי נאיבי, משני צידי הבית, חברי כנסת, משני הצדדים, שישבו עם הצוות הזה וישלפו משם את הרשימה הזאת. כי זה אינטרס של כולם, לא רק של צד ימין ולא רק של צד שמאל. כי הדבר הזה יצא לאור. אם יש משהו שאנחנו לומדים, מושיק, מהסיפור פה, נשף הסרת המסכות, זה לא נשף מסכות, זה כולם פה מרידים את המסכה, ואתה רואה לשמאל, בהגדרה, כמחנה פוליטי, כולל העבדים שהוא הצליח להעביר לצד שלו מהימין, אותם פוליטיקאים מעולפים, בנט, שקד, שר, לא מעניין אותם זכויות אדם, לא מעניין אותם זכויות אזרח, לא משנה מה ייחשף, הם יפעלו לטייח את זה. זו המציאות. אלא אם כזה ייחשף עליהם. ואני חושב שגם ייחשף על אנשים שהיו מאוד יופתעו לדעת שהם היו נושא למעקב הזה, והכל היה במסגרת מה שנקרא מודיעין. תשמע, יש הרצאה פנטסטית של מני יצחקי ביוטיוב, שבה הוא אומר, גלוי, הוא אומר, הכלים האלה, הכלים הסיגינטים, שזה סיגנל אינטליג'נס, הם בעצם שימשו אותנו לאסוף מודיעין רב ערך, שאחרי שהיה לנו את המודיעין רב ערך, הלכנו לדרג השיפוטי כדי שיוציא לנו צו להשתמש בכלים עוד יותר אגרסיביים. אתה מבין את זה? זאת אומרת, קודם אוספים את המידע ואחר כך הולכים לשופט. הוא אומר את זה בהרצאה. זה מדינת משטרה. הוא אומר את זה בגלוי, ורוני אלשיך אמר דברים דומים על הצורך להשתמש בכלי סייבר התקפי ולשנות. הוא אמר את זה למקור ראשון, הם פרסמו את זה בסוף השבוע, לפני כמה שנים כבר הוא אמר את זה. הכתובת הייתה על הקיר. הכתובת הייתה על הקיר, והם התרברבו בזה. הם מציגים, אם מתישהו זה יחקר והם יועמדו לדין, אז הם גם מציגים בעצמם, בקולם, את היסוד הנפשי, מה שקוראים, בביצוע העבירה. הם לא יוכלו לגלגל את זה על איזשהו כשל טכני. הייתה להם כביכול תפיסת עולם שלמה מאחורי זה. נכון. אז רק להדגיש, כל החיפוש הזה במכשירים הוא חסר ערך, וזה הסחת דעת. כל ההתמקדות הזאת רק ברשימה הזאת ורק ברשימה הזאת, זה שוב פעם סוג של הסחת דעת. הכל קיים, רק צריך את הרצון הטוב ואת זה שנבחרי הציבור ידדלו חוט שדרה וירחו ויחפו את הציבור, רצון העם. וצריך שהציבור יצא מחר מהבית ויגיע לעצרת בכיכר רבין מחר בשבע בערב. אנחנו חייבים לסיים. מושי קוברסקי, יישר כוח, תודה רבה. תודה ארז, יום טוב. יאללה ביי, להתראות. חברים, אנחנו מסיימים שעה, חייבים...